אני סבס. אנחנו נגיד קצת לאט מדי נראה לי. The end. אוקיי. אין מספיק קלוריות בגוף כדי לנגן מהר, אבל בואי. אז אתה רוצה שנגענו מהר מדי, כן? לא. אנחנו נגן עכשיו יותר מהר וזה לא יצא כזה טוב. קדימה. לא, לא כל כך. נראה לי חמישה ביבי ממנת וזה מצוין. אוקיי, קדימה. ממש התבלבלתי. מההתחלה. לא, עוד לא הגעתי שם, אבל אני פתפסתי ספציפית במשהו בגיטרה. נוותר או שנעשה עוד אחד? זה היה טוב. כן, זה היה בסדר.